נפתח, מצוין. אוקיי, אנחנו בקונטרס, בחוברת, מי שיש את החוברת זה עמוד 16, במאמר עצמו זה אות ט"ו, וראינו באותיות הקודמות, בשבוע שעבר דיברנו על זה שהישות, אותה ישות שעליה אנחנו מדברים של קליפת מדיין, יכולה להיות קיימת גם בעבודה שבקו השמחה, של קו של אהבה, וגם בעבודה בקו של שפלות, שזה יותר קו של יראה, ושניהם עדיין יכולה להיות הישות, ואז בסוף אות י"ד הוא תיאר איך נראות התחושות של אותו אדם שיש לו את אותה ישות, הוא דיבר על העובדה שהוא לא סובל, כי אם בפרקים קודמים יותר דיברנו על זה שיש לו תלונות על אנשים שהם לא בסדר, אז פה הוא מחדד נקודה קצת שונה, שעליה הוא רוצה קצת להרחיב, שדווקא לאותו אדם שיש לו את הישות, הוא מרגיש שמישהו אחר תופס את מקומו, אז הרבה פעמים יש לו בעיה דווקא עם האנשים שדומים לו, דווקא עם עובדי השם. זאת אומרת, כי ככל שהם יותר קרובים אליו, מבחינת הסוג, מבחינת הדרגה, מבחינת הרעיון, אז הם יותר בעצם מאיימים על הישות שלו. זאת אומרת, זה הנקודה, ואז הוא דיבר על קנאה. זאת אומרת שלפעמים יש בזה גם תערובת של קנאה, כי אם הוא רואה מישהו שיש לו לא רק שהוא שווה ערך אליו, אלא אפילו יש בו משהו שהוא יותר טוב ממנו, זאת אומרת אותו אדם בעל הישות, אותו אדם שנגוע בקליפת מדיין, שזה יכול להיות כל אחד ואחת מאיתנו, פה מדברים פה על איזה מישהו מפלצתי. וכשהוא רואה מישהו שיש לו איזשהו יתרון על פניו, אז קשה לו לקבל את זה. הקנאה אוכלת אותו, ואז הוא מחפש דווקא להוריד אותו, אז זה אומר שידוע ששנאה מחמת קנאה אין לה תקנה, ופה חשוב להגדיר משהו, כי זה באמת משליך מאוד, זה הנקודה של הפרק הבא. אז זהו, זה הנקודה שאנחנו נדבר עליה היום, זה הנקודה שאנחנו נדבר עליה היום, זה בעצם הרב רוצה לדבר על באות ט"ו, על חלוקה בין קנאת סופרים לבין קנאה שמביאה לידי שנאה. והפוקוס הוא מאוד מאוד ברור, ההבחנה ביניהם היא מאוד מאוד ברורה, אנחנו נראה אותה בפנים בהמשך. השאלה מה מפריע לי, השאלה אם אני מחפש, זהו, זאת אומרת, ועוד יותר מזה, זאת אומרת, יש פה נקודה עוד יותר פנימית, מתי מפריע לי, אני רואה מישהו שהוא יותר טוב ממני, אני לא, זאת אומרת, אדם הוא בתחושות האלה אדם הוא די אינסטינקטיבי. עכשיו, כשאני רואה שמישהו יותר טוב ממני, מתי תדלק אצלי הקנאת סופרים, שתבוא ותגיד לי, וואו, איפה קנית את זה? אני רוצה גם כזה, ואני הולך לקנות גם כזה דבר. ומתי תדלק אצלי להגיד, לא, אני לא יכול לסבול את זה, אני חייב להשפיל. זאת אומרת, זה או זה או זה. או שהוא נשאר מושפל. זה רק מי שכולם יותר טובים ממני, זה רק אדם שכבר נמצא בתהליכים של לקויות, זה כבר לקות, זה כבר בעיות, זאת אומרת, איזושהי פגיעה נפשית כלשהי. לא, את מדברת על מישהו שהוא נבדל ממני. אין לי אפילו אשליות להיות כמוה. בסדר, זה משהו אחר. אני לא מקנא במלך, כי אני לא נמצא שם. אני מדבר על אדם שהוא בערכי, שהוא יכול להיות מושא לקנאה, אבל יש פה שתי תופעות. כשאני רואה מישהו שיש לו משהו יותר, כשאני רואה שכן שקנה אוטו חדש, בוא ניקח את זה למקום קצת יותר נמוך. אני רואה שכן שקנה אוטו חדש, אדם שזכה, שקיבל איזה שדרוג בתפקיד, חבר עמית שקיבל שדרוג במשרה שלו, לא משנה מה. לא, עכשיו אני יכול להגיד, אוקיי, רגע, בוא נשאל אותו, תגיד לי, איך השגת כזאת עם מכונית? ואולי לקחת הלוואה מהבנק, אולי גם אני יכול. ואני פשוט לא יודע איך לעשות את זה. ואני גל שלה, ואני אשאל אותי, תשמע, כל הכבוד, יש לך מכונית חדשה, אני בכלל לוקח משהו מאוד מאוד פשוט. יש לך מכונית חדשה, וואו, כל הכבוד לך, אני מפרגן לך שתיסע בדרכים ישרות, שיהיה לך תמיד טוב, שתהנה ממנה מאוד, שתהיה מוצלחת, שלא יהיה בתקלות.
אבל תגיד לי, בוא, איך הצלחת המכונית הזאת עולה כך וכך כסף, מאיפה השגת מול המכונית הזאת? אולי גם אני אצליח. אולי אני אוסיף משרה, אולי אני אגש לבנק, שזה קנאת סופרים, מה שככה חז"ל אמרו, כי היא תרבה חוכמה, זאת קנאה פרודוקטיבית, היא מתמרצת, אני רואה מישהו שהשיג הישג, אומרים לה, אתה רואה, הוא השיג, גם אתה יכול. ואני לוקח את זה למקום של הישגיות, זה מדרבן אותי להשיג גם, זה פן אחד של קנאה, ויש קנאה בפן אחר, קנאה בפן אחר שאומרת, מה, הוא קנה כזה דבר? לא, אני לא יכול לסבול את זה, אני לא יכול לסבול את זה, ואני יעשה הכל כדי שזה לא יהיה, או שאני אשנא אותו פשוט, וזהו. ואם אני יכול לשים לו רגליים, אז אני אשים, לא נראה לכל מיני שפלויות. זאת אומרת, מתי זה מניע את זה, מתי זה מניע את זה? שיש ישות תפוקה גדולה, אין רצון להשתנות. וכשאין יש רצון. השאלה אם אתה רוצה להשתנות, ומה עוזר לך להשתנות, זה שאתה לא כל כך מצפות מהשתנות. אם אתה חושב שאתה מושלם, זאת הנכלה ותגיד, במילים אחרות, השאלה אם אני העניין, או העניין הוא העניין. אם אני העניין, וכל מה שאני עושה, כל העיסוקים שלי, כל הפעולות שאני עושה, זה הכל כדי להאדיר את שמי, כדי להפוך אותי למצליח, לטוב, לחכם, לצדיק, למוערך, לא משנה מה, לחשוב, מחק את המיותר, אז אני פה לשנאה. כי זה באמת הכל סיפור של אני מול מישהו אחר, האגו שלי זה הסיפור המרכזי, וכמו שאמרנו, האגו לא מפנה אותי להשתנות, אלא באמת אני מרגיש פגוע, אני מרגיש שמשהו שחשוב לי נפגע, כי יש מישהו שהוא יותר מוצלח ממני בעניין המסוים הזה, ואני אשנא אותו. באופן ספונטני אני אשנא אותו, כי הוא פגע לי במקום הכי הכי חשוב. אבל אם הפוך, אם אני רואה את עצמי ככלי שרת לעשות דברים טובים, כי האדם רואה את עצמו, רואה את העניין, שהעניין הוא העניין, הוא יודע שיש לו שליחות בעולם, יש לו תפקיד בעולם, ואני זכיתי למלא תפקיד מסוים, וזכיתי לעשות הרבה דברים טובים, וזכיתי להקים בית, וזכיתי להקים משפחה, וזכיתי להיות... אני לא מדבר אפילו בקדושה, אפילו לא דווקא בתחום הקדושה, ואני נהנה כשיש לי מכונית טובה. שוב, אני לא צריך את המכונית בשביל המעמד שלי, אלא זה פשוט נוח לי וזה נעים לי, אז כשאני רואה משהו יותר טוב, אז לא אכפת לי שלהוא יש, אלא ראיתי את הטוב שבדבר ואותו אני רוצה לעצמי. וזאת קנאת סופרים שתרבה חוכמה. ולכן הישות היא בסוף הטריגר. הישות... זה לא נעים, זה נעים בשביל שנאמר את התפקיד שלי. כן, שוב, עכשיו התפקיד שלי זה יכול להיות בקדושה, יכול להיות גם לא בקדושה, אפילו גם אצל גוי. זאת אומרת, אני צריך ליהנות מהחיים. אני רוצה ליהנות מהחיים, אני לא מחפש את האגו שלי לשים במרכז. עכשיו, אם אני רואה משהו שהוא יותר נחמד, ואני יכול ליהנות ממנו יותר, אז אני אנסה להשיג אותו, למה לא? זאת אומרת, הישות היא הטריגר, היא, איך מישהו אמר פעם, מה שלום כבודו, אמרת לו, בוא נשאיר את הכבוד בצד, כי הוא רק עושה בעיות. הישות היא זאתי שכל מקום שנכנסת, היא לוקחת את הכל, זאת אומרת, היא שואבת את הכל, היא משתלטת על הכל, היא הופכת כל דבר, כל השיקולים, כן תורם לישות או מוריד מהישות. היא לא עניינית, היא הופכת את העניין לעניין אחר, והיא מסבכת את כל העניינים, וזה בעצם ההבדל. אם אתה מתמקד, הוא רכש אוטו, אם אתה מתרכז באוטו, אתה לא תגיע. נכון, בדיוק. באדם, בדיוק. שיש, עוד הפעם, אבל לא ישות. ישות? לא. מה זה אגו? תענוג זה לא, שוב, ברור שאני מחפש את התענוג שלי ולא תענוג שלי. תענוג זה תענוג, זה אהבה, זה מידה. ישות זה עניין עיקרי. גם העונג, גם כשאני מתענג, שוב, יכול להיות שאני מתענג כי אני מתמסר לעונג, שזה פחות, אני רואה את עצמי, שוב, איפה העני, זה מאוד דק, אבל המיקום של העני פה הוא מאוד מאוד משמעותי. אם אני מתענג או שתענוג לי. זאת אומרת, אני שם את התענוג, ברור שאני הולך לענג, אני אענג את עצמי, את מי אני אענג? אולי גם את המשפחה שלי, את האנשים שקרובים. בסדר, אני אדם בסוף אגואיסט, לא מדבר פה כרגע על אדם שהוא מסור ונתון לעניינים אחרים.
בואו נראה את זה בפנים. בעמוד 16, עוד ט"ו במאמר. והגם, אז הוא סיים הנושא של קנאה, של שנאה, באה מחמת קנאה אין לה תקנה. ועל זה הוא אומר, והגם שיש מעלה בעניין הקנאה ברוחניות, וכמו שכתוב קנאת סופרים תרבה חוכמה, אנחנו רואים שאפילו ברוחניות יש מושג של קנאה. שקנאת סופרים תרבה חוכמה, וכאית במדרש רבה על הפסוק, ותקנא רחל באחותה. שקנאתה במעשיה הטובים. כמו שכתוב, אל יקנא ליבך בחטאים, כי אם ביראת השם. אז אנחנו רואים שיש מציאות כזאת של קנאה שהיא חיובית. אנחנו שמנו את הקנאה בכזה מקום שפל, שקנאה שבאה מחמת שנאה אין לה תקנה, שמנו אותה כזאת פטאלית וחסרת תקנה. הנה אנחנו רואים קנאה חיובית. אומר הרבי, זהו, כשהקנאה היא מצד שחפץ מאוד במעשה הטוב, או בחוכמה. זאת אומרת שהפוקוס שלו הוא לא באיש, אלא באיש הוא בעניין. הוא חפץ מאוד את המעשה הטוב, או את החוכמה וכדומה. ולזאת מקנא במי שיש לו הרבה חוכמה ומעשים טובים. שוב אני אומר, כמה טוב לו, שהוא כן כבר רכש את החוכמה הזאת, שהוא כן הצליח לעשות את המעשים טובים האלה, אבל מכיוון שמה שאני רוצה זה את המעשים, אני חפץ, אני חושק במעשה הטוב, הרי זה פועל עליו גם כן להשתדל הרבה בזה, עד שבא גם כן למעלה ומדרגה זו. זאת אומרת, ולכן, ופה אני בעצם, אם אני כל כך אומר, וואו, הדבר הזה כל כך טוב, אני שוב מתמקד בחפץ, כמו שאמרת, בחפץ, בדבר עצמו שאותו, בדבר הטוב עצמו, ואני רוצה אותו, ואני מקנא בו, זה גורם לי לעשות מאמצים מיוחדים כדי להשיג אותו, ולמה? ושוב אנחנו מציינים, יש פה את אותו טריגר לטוב ולרע, והיינו מפני שהקנאה מגיע בעומק מאוד בפנימיות נפשו, ולכן הרי זה מגלה ומביא את הכוחות הנעלמים שבנפש, עד שיגיע למעלה ומדרגה עליונה מאוד. זאת אומרת, בדיוק, הקנאה, דבר אחד ברור, הקנאה נוגעת באדם במקום הכי רגיש. היא כוח אדיר בבן אדם. היא מפעילה, היא מוציאה מבן אדם כוחות עצומים. אני לא יודע. לא, על הפירוד, לא, אני שואל על קנאה, אני שואלת על קנאה. לא יודע. בכל אופן, הקנאה היא מקום, היא נשמעת שם ככה בין הרצון לתענוג, לא יודע. היא מקום מאוד חזק בנפש, ולכן היא טריגר משמעותי. אם הוא טריגר לרע, אז זה רע שאין לו תקנה. ואם זה טוב, אז זה יכול להוציא מבן אדם כוחות כאלה שביום רגיל הוא לא יצליח להוציא. גם אם אני אבוא ואלמד משהו תיאורטי או משהו כזה, בסדר. כשאני רואה את זה מול מישהו, אצל מישהו, זה נוגע במקום כזה שזה גורם לבן אדם להתגייס ולהוציא מעצמו כוחות כאלה שבשגרה הוא לא היה יכול להוציא אותם. והיינו מפני שהקנאה מגיעה בעומק מאוד בפנימיות נפשו, ולזאת הרי מגלה ומביא הכוחות הנעלמים שבנפש עד שהגיע למעלה ומדרגה לעמוד, כמו שכתוב במקום אחר, בעניין הכוח דאור חוזר, שהכוח של אור חוזר שמביא מהאלם אל הגילוי את הכוחות הנעלמים ביתרון הרבה מכוח אור ישר. זאת אומרת, אור חוזר זה תוצאה של משהו. זאת אומרת, אור ישר זה הליכה מלכתחילה, לא כתגובה למשהו שקורה. אור חוזר זה כתגובה למשהו שקורה, ולכן הקנאה יש בה, היא אור חוזר, ולכן יש בה כוח מיוחד. כמו כן הוא בעניין הקנאה בקדושה. למה הקנאה היא אור חוזר ושונה מדבר? לא יודע. צריך לראות את זה בפנים, לא יודע. זה דבר שלי, לא? לא. אור חוזר ככלל, אור חוזר זה אור ישר זה פעולה שבאה מלכתחילה, אור חוזר זה כמו עבודת האדם מלמטה למעלה, זאת אומרת כתגובה למשהו. זה אור חוזר. עכשיו באור חוזר יש לו כוח יותר גדול מלאור ישר. הוא מושך את האור על ידי משהו. אור חוזר יש לו יותר כוח מאור ישר. פשוט לא יודע, אני הבנתי את זה בכללות, לא יודע. לא יודע, הוא מביא פה כמקום אחר, אין פה את המראה מקום איפה זה, לא ידעתי פה לחפש את זה.
בדיוק את הנקודה הזאת. אני גם לא יודע גם אם מתכוון להגיד ששם מוסבר למה הקנאה היא. מה, לכל צור? צריך לחפש. יש לה אחד? אני אסתכל שם בלי נדע. בכל אופן, וכמו כן הוא בעניין הקנאה בקדושה. אבל כל זה, זאת אומרת, פה הוא מדבר בכלל, וגם הוא כמובן בעניין הקנאה בעניינים של קדושה, אבל כל זה הוא דווקא כשיחפוץ את הטוב. כשאיפה הפוקוס שלי נמצא, כשאני רואה מישהו אחר, הוא רוצה את הטוב. זה מה שמעניין אותי, מעניין אותי, אני רוצה להיות טוב, ואני מחפש להיות הכי טוב שאפשר. אז אם גיליתי איזה טוב חדש, שאתמול לא הכרתי אותו, אז אני אעשה מאמצים כדי שגם לי יהיה את הטוב החדש הזה. אבל כאשר באמת אינו חפץ להיות במעלת הפרישות והטהרה וכדומה, לא הטוב זה מה שהוא רוצה, אלא רק שמקנא בחברו למה הוא עומד במעלה ומדרגה זו. ותכף נראה למה זה קורה ככה. ומחמד זה הוא שונא אותו, זהו דבר קשה וגרוע מאוד מאוד. כזה הבדל, כן. זאת אומרת, כי, תקשיבי, כשאנחנו משתמשים ככל שהכלי שאנחנו מחזיקים יותר עוצמתי, אז ההבדל בין תועלת לנזק הוא יותר גדול. גם כשהתועלת תהיה תועלת ענקית, כשהנזק יהיה נזק ממשי. כי הכלי הוא עוצמתי. אז כגודל הסיכון, כך גודל הסיכוי. והיינו, מה גורם לזה? למה הוא באמת אינו חפץ במעלת הפרישות, אלא הוא מקנא בחברו ושונא לו? והיינו מצד הישות שלו כנזכר ישוב, כי הדבר שבאמת חשוב בעיניו זה לא לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אלא לדאוג לישות שלו, שהיא תהיה מוגנת, שמורה, מסודרת, במקום שהוא חולם עליה. והחבר מאיים על זה. אם אני זה הסיפור, אם הגברה הוא הסיפור, הישות היא הסיפור, אז זה בעצם משבש את כל הסיפור. השני נפגע מזה? זה תלוי כמה הציפורניים של הראשון ארוכות. לא, ברגע שהוא ככה. אז אני אומר, תלוי כמה הציפורניים של המקנא גדולות. אם הציפורניים של המקנא ארוכות, אז הוא יכול לשרות את זה. אם הן קצרות, אז זה... לקנא להשם. לא, שם זה משמעות אחרת. למה הביטוי? כי כנראה שזה נוגע באותו מקום. הרעיון הוא של קנאה, שם לקנא להשם, זה סוג של גם, חוסר יכולת לסבול את ההיעדר. חוסר יכולת לסבול את ההיעדר. זאת אומרת, מה זה הקנאה בעצם? נוצר לי חסר, אני ראיתי מידה טובה אצל מישהו, נוצר לי חסר במקום הזה, ואני לא יכול לקבל את זה. אני לא מוכן לקבל את זה. אני רוצה את זה גם. לא, אני מדבר על כבוד השם. אני אומר, אני מסביר, אני הבנתי. אני אומר, מה קורה בעצם בקנאה? חייתי עד היום טוב. היום היה לי חיים מצוינים. הייתי שמח, הייתי מבסוט, היה לי טוב, הרגשתי מעולה. פתאום נפל עלי משהו, אני רואה משהו אצל מישהו. גם אתמול היה לך את זה, והיה לך בסדר, מה קרה היום? לא, הוא יצר אצלי חסר. הוא יצרה אצלי חסר ואני לא יכול להבליג על החסר הזה, למרות שאני יכולתי להרגיש את עצמי, להגיד, אוקיי, הסתדרת טוב בלי זה. אתה לא חייב. הרי עד לפני שראית את זה, לא הרגשת שחסר לך משהו. פתאום נוצר לך חסר כזה, שאתה כבר לא מוכן, והוא כל כך נוגע לך, שאתה מוכן להפוך עולם כדי להשיג אותו, למלא אותו. זה מה שקורה, זה קנאה להשם. זאת אומרת, מצד הדין לא היה צריך לעשות כלום. מה זה עניין אחד? הוא עושה עבירה, בסדר, שסתם, יש בייגן שיטפלו, יש פרוצדורה, יש סדר, מה עושים? אבל החסר, כן, נוצר, בדיוק, כן, החסר קובע, בדיוק. זאת אומרת, הוא הרגיש חסר, זאת אומרת, חסר להשם, הוא קינא להשם, הוא הרגיש כביכול, נוצר פה איזשהו חסר ברוחניות, ואני לא מוכן להבליג את זה, אני חייב לעשות הכל כדי לסדר את זה. ולכן זה קנאים פוגעים, זאת אומרת, רק מי שבאמת מרגיש שהחסר הזה כבר בלתי נסבל, למרות שהוא לא חייב. מצד ההלכה זה בסדר. זה כן. תשמעי, בלשון הקודש חייב להיות, כל מילה שהיא דומה, חייב להיות איזשהו נקודה פנימית שמחברת ביניהם.
בואו נראה, והיינו מצד הישות שלו כנ"ל, ולכן הוא שונא דווקא לעובדי השם ויראה, לעובדי השם, ויראה, סליחה, זאת אומרת לכן דווקא לעובדי השם, כי הם בעצם מעוררים אצלו את הקנאה, ולכן הוא שונא אותם, ודווקא האדם הזה יראה אהבתו והתחברותו לאנשים פשוטים דווקא. ואת האדם הזה, אותו אדם שיש לו ישות, שבגלל הישות שלו הוא לא יכול לשבול את האנשים שדומים לו, שהם בני מעלה, כי הם בעצם גורמים לו, כי הוא מקנא בהם, הוא פתאום יהיה מאוד נחמד דווקא עם האנשים הפשוטים. והוא אומר דבר מפחיד, ויכול לדמות בנפשו ולרמות את עצמו, שזהו מצד השפלות שלו, משום זה יתחבר ויואב לאנשים פשוטים. זאת אומרת, יכול להגיד לעצמו, איך אני אדם טוב, למרות רוע מעלתי, אני נהנה ואני מוכן לרדת אל העם, ולשבת עם אנשים פשוטים, ולדבר איתם, וללמוד איתם, ולחייך אליהם, ולהיות ביחד איתם, סוג של בעצם שפלות, כאילו, הוא רואה את זה כמעלה שלו, אבל באמת זהו מצד הישות שלו דווקא. דלהיותו מכלל עובדי השם, לכן כל שנאתו למי שהוא באיזה מעלה או מדרגה בעבודה, שזהו המנגד לישות שלו. זאת אומרת, לכן דווקא בגלל שהישות שלו, אז איפה הישות שלו מרגישה צפוף? אצל מי שקרוב אליו, דווקא מי שבמעלה שלו. אבל אנשים פשוטים שאינם עומדים באיזה מדרגה, יאהב אותם מצד שצריכים לאהוב את ישראל. זאת אומרת, יש לו אהבת ישראל. זאת אומרת, שוב, אנחנו מדברים פה, בואו נזכור, מדברים פה על כל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו יש את האלמנט הזה. אנחנו צריכים להיות מודעים, קצת מודעות עצמית. זאת אומרת, לא מדברים פה על איזה אדם שהוא מפלצת, או איזה נרקסיסט, או משהו כזה, שכל העולם מסובב את כל העולם, מוכן לסובב את כל העולם רק בשביל האצבע הקטנה שלו. כן, לא, מדובר על אדם, אבל יש לנו איזושהי תכונה בנפש, שאנחנו אנשים טובים סך הכל, יש לנו הרבה אהבת ישראל, אנחנו מפרגנים להרבה אנשים. אבל יש מקומות שאנחנו פתאום קופץ לנו המדיין הזה, אז שתי דברים, לא, קודם כל יש לו את השנאה, אבל אני לא רואה אותו לפחות מול העיניים, כמה שאני רואה אותו פחות מול העיניים, עכשיו לא רק זה בעיניו, אם הוא שונא אותו, בדרך כלל, כן, בדרך כלל כשהוא שונא אותו, כאילו, יש איזה, אנחנו יכולים אפילו לשים לב על מה שנקרא שוטה דיינו ככה, על סגנון דיבור של אנשים, למה מי הוא בכלל? כאילו, כשמישהו עושה, למה מי הוא בכלל שהוא יגיד לי מה לעשות, למה מי הוא, אנחנו מיד מורידים, לא איך הוא עשתה לי דבר כזה, לא, למה מי הוא בכלל? זאת אומרת, אנחנו מיד, לא, הוא לא חשוב. זה סתם דמיון, כל מה שכולם חושבים שהוא כזה צדיק, שהוא כזה, זה סתם, זה בלוף, זה לא נכון. זאת אומרת, יש איזה, באופן ספונטני, הנפש שלנו מתגוננת, והיא מורידה, זה מה שהוא תיאר בסוף הפרק הקודם, היא מורידה, היא משפילה, היא פוגמת במעלה שלו. אנחנו מיד דוחקים אצלנו, לא, זה לא באמת, זה לא נכון, זה לא אמיתי, זה לא... אנחנו מיד מורידים אותו, כי לא נוח לנו שהוא נמצא מעליהם. עכשיו, ביחס לאנשים פשוטים, אז קודם כל יכול להיות מציאות כזאת, ופה אומר שתי נקודות מעניינות. את הדבר הראשון שהוא אומר, למה הוא אוהב את האנשים הפשוטים? קודם כל, כי הם לא מאיימים עליו, אז יש לו אהבת ישראל אליהם. האהבה שלו אליהם היא אמיתית. היא אמיתית. מדובר על יהודי כזה שאוהב את היהודים הפשוטים, כי יש מצווה של אהבת ישראל. לא מתוך איזו מטרה אגואיסטית, כמו שהוא יגיד בהמשך. הוא באמת אוהב אותם כי יש לו אהבת ישראל. כי לאנשים שהם בערכו, יש משהו שמפריע לו. הישות שלו מפריע לו לאהוב אותם. אבל אדם, מדובר על אדם כזה... לא, זאת אומרת, כי שם היא לא מפריעה. כי פה, הוא אוהב כל יהודי. כי כתוב בתורה, ואהבת לרעך כמוך, והיהודי הזה נקבע על יהודי שהוא עובד השם, והוא רוצה בכל מאודו לקיים את המצווה, לא בכל מאודו, הוא רוצה מאוד לקיים את המצווה של ואהבת לרעך כמוך. אבל יש שם קבוצה מסוימת שאיתה יש לו בעיה, כי יש לו איזושהי מניעה מאוד מאוד משמעותית לאהוב אותה. שקוראים לה הישות שלו. שהקנאה שיש לו. הקנאה מונעת ממנו לגבי אוכלוסייה מסוימת, קבוצה מסוימת באוכלוסייה, לאהוב אותה, כי הוא מקנא בהם. אבל כל האחרים שהוא לא מקנא בהם, הוא אוהב אותם באמת מתוך אהבת ישראל אמיתית. זה רק יש לנו כיוון, במקום לנסות את הבן אדם, שיבקש ואיך הוא מגיע להישג שלו, זה רק צריך להוריד את הישות. צריך להוריד את הישות ואז הכל יסתדר.
מה? בסדר, אני לא יודע, אגו, אני לא מכיר, בוא, לא יודע מה את מתכוונת אגו, זאת אומרת, עוד פעם, אגו. עכשיו, אגו, שוב, אגו זה גם צריך להיות מדויק. אגו, יש, כל דבר שאני רוצה לעצמי, זאת אומרת, זה משהו אחר. הרגשת עצמי זה לא אגו. הרגשת עצמי זה לא אגו. כל אדם מרגיש את עצמו, אדם לא מרגיש. שוב, אני אמרתי, אני לא יודע, כשאת אומרת אגו, את חושבת על משהו אחד, כשאני אומר אגו, אני חושב על משהו אחר, כל אחד מאיתנו על המילה אגו חושב משהו אחר. לא צריך להגיד את זה עם שיפוט, את המילה אגו. עוד פעם, השאלה עוד פעם, יש סקאלה, האגו יש לו סקאלה מאוד מאוד רחבה. מנרקסיזם, שזה בן אדם שלא רואה שום דבר חוץ מהאגו, ורק רואה רק את האגו שלו, מבחינתו יכולים למות 1,000 אנשים, העיקר שלא ייפגע מאומה מכבודו, ויש אגו שזה תחושת חיים בסיסית של בן אדם. בן אדם, אני קם בבוקר כי אני רוצה לחיות. זה גם אגו. עכשיו, אני לא יודע איפה. אגו זה יש, בסדר, אוקיי, לא משנה, כאן אמרתי, אבל גם, עכשיו, פה אנחנו מדברים על ישות כזאתי, שבעצם שמה את עצמי לפני העניין. זה המאפיין המשמעותי, שאני שם את עצמי לפני העניין. העניין משרת אותי ולא אני משרת את העניין. זה הישות שעליה אנחנו מדברים, על קליפת מדיין. שאני שם את עצמי לפני העניין. זה הנקודה. במילה יש, אין שום שיפוט. אנחנו רגילים כבר להגיד אגו, אגואיסט, שיפוט. אבל כשאומרים יש, אז זה באמת התחושה שלנו שתבואה בלידה. כן. לא, אבל בסדר, צריך למכיר את זה. ויש מישהו גס, עכשיו יש, אז פה אומר, הראשון שהוא דיבר עליו שהוא אוהב אנשים פשוטים באמת מצד אהבת ישראל, אבל יש כאן נקודה עוד יותר פנימית, לפעמים, ויש מישהו גס, הוא יותר גס, ויש יותר יכול, וגס ויש יותר, סליחה, גס ויש יותר, ויכול להיות שאהבתו והתקרבותו עליהם, ומצד ששם מתפשט ישותו, כי מכבדים אותו בעיניו, ומקבלים ומייקרים את דבריו וכו'. זאת אומרת, את מה שחסר לו למעלה, הוא מקבל למטה. זאת אומרת, שזה עוד יותר גסות. אבל זה עוד אופציה. אבל גם יש את האופציה הראשונה, זאת אומרת, גם אדם כזה שיש לו באמת אהבת ישראל אמיתית, וזה מה שמפחיד פה בסיפור. גם יהודי כזה שיש לו אהבת ישראל אמיתית ליהודי, הוא באמת מוכן לתת מעצמו ליהודי אחר, אבל יש מישהו אחד שלא, כי בו הוא מקנא, אז זה אינדיקציה שעדיין לא נגמרה לו קליפת מדיין לגמרי. הילדים שלי אומרים, אמור זה שם של די. שומעים יותר מה? יותר גס. יותר גס, כן. הרעי... כן, יותר גס, יותר מדושן. מה, בסדר של הדברים? לא זו אף זו. ואז אתה אומר, לא רק זה, זה קיים גם בדקות. היש יותר, צודקת, לא יודע. אני אומר, היש הוא יותר הרסני, כאילו מבחינת הסדר של הדברים, כאילו, טוב, קודם כל האמת, דרך כלל כתוב, לא זו אף זו, זאת אומרת, לא רק זה, אלא אפילו זה, זאת אומרת, לא רק שהישות היא גורמת לו לשנוא אותם, אלא היא גם גורמת לו לפעמים לרכב גם על קטנים. זאת אומרת, זה יותר גס. הדוגמה השנייה יותר גסה מהדוגמה הראשונה. הדוגמה הראשונה, הישות פוגעת לו רק בקטע שהוא מקנא בגדולים, אבל מול הקטנים הוא באמת מצליח להיות נקי. הוא מצליח להיות נקי ולאהוב אותם באמת. הישות היא לא כזאת דומיננטית, שאני מחפש בכל דבר להרוויח. יש מקומות שאני מוכן לוותר, זאת אומרת שאני מוכן להיות אמיתי, מוכן באמת לתת למישהו אחר, באמת בכנות ובאמיתיות. כי יש נקודות רגישות של עד כאן. זאת אומרת, יש... זה רק הנביא אחרי. לא, זאת אומרת, לא זו אף זו. זאת אומרת, לפעמים הישות היא לא רק פוגעת, זאת אומרת, לפעמים הישות היא לא רק בעצם, עובד השם, היא לא רק פוגעת במקום הרגיש הזה שנקרא קנאה, אלא היא יכולה להיות כל כך גרועה, כל כך דומיננטית, שהיא אפילו, הטוב שאני עושה הוא גם כדי לשרת את גם כשאני אוהב את האחרים, זאת אומרת, היא יותר פוגעת. בואו נראה, קיצור מעלת הקנאה דקדושה, הישות גורמת שנאה לבר מעלה, ויכול להיות באהבה לאנשים פשוטים וטעם הדבר.
והנה כל הדברים הנ"ל. כל הדברים הנ"ל יש שהם בגסות ובדקות, כל אחד ואחד לפי מעלתו ומדרגתו בעבודה. יש כמה אופנים לזה, עד שיכול להיות בדקות כל כך, שאינו מרגיש אותם בעצמו כל כך. ושוב, הישות הזאת היא משהו מאוד מאוד חמקמק, וזה יכול להיות כל כך דק שאדם לא מרגיש את זה מצד עצמו, הוא לא עולה לו, מה שנקרא, לא עולה לו האגו לראש, אבל ישנם בהיעלם בנפשו, דהיינו שחושב שאינו מכלל הדברים הנ"ל. ובאמת, הרי זה גם כן בכלל הנ"ל. צריך לזה המון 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 מודעות עצמית. זה לא בהכרח, יש אנשים שקל להם להרגיש, מסתכלים על עצמם במראה, מתבוננים בעצמם ומוצאים בצורה מאוד בוטה את אותה ישות, אבל לפעמים לא. לפעמים זה יכול להיות בדקות ובהיעלם, באופן כזה שבן אדם לא חושב ולא מרגיש שהדבר הזה באמת קיים אצלו ופוגע בו. עבודת המשפט הזה לעזור לו לגלות שזה בעצמו. כן. ובאשר העניין הזה גרוע, איפה זה? ודיינו שחושב שלא בכלל גרוע, ובאמת הרי זה בכלל הנ"ל, ובאשר העניין הזה גרוע מאוד יותר מאיזה מידה רעה פרטית, שהוא פרט אחד מסית רעה אחרה. ופרט אינו דומה לכלל שאינו בתוקף כל כך. זאת אומרת, יש לנו בעיה להשיג בכלל את הדבר הזה, בכל המידות הרעות, בכל המידות הרעות הן ספציפיות. זאת אומרת, בוא נגיד ככה, יש כלל, הישות הזאת הוא קורא לה כלל. זאת אומרת, היא לא דבר שבא לידי ביטוי בעצמו. הוא תמיד צריך להיות, בוא נגיד ככה, ההבדל בין כלל, מה ההבדל בכלל בין כלל לפרט? ההבדל בין כלל לפרט. כלל הוא משהו עקרוני, הוא משהו מופשט. הפרט זה בעצם היישום של הכלל הזה. יש כלל שלכל חומר, לכל מסה יש משקל. כל מסה יש לה נפח. זה כלל. יש לזה פרטים. הדבר הזה, מסה הזאת, יש לה כזה, המשקל שלה, זה הנפח שלה. זאת אומרת, הכלל הוא הרעיון, והפרטים זה בעצם היישום של אותו רעיון. זאת אומרת שהכלל הוא משהו תיאורטי. היישום, בדרך כלל, הכלל הזה, אנחנו אף פעם לא פוגשים את הכלל בטהרתו. אנחנו תמיד פוגשים בדרך כלל את הכלל שהוא נמצא בתוך אחד הפרטים. זאת אומרת, הפרט הוא ספציפי, הכלל הוא רעיון כללי שהוא עומד מאחורי, הוא הרקע לזה, הוא הסיבה לזה. זאת אומרת, אנחנו לא פוגשים כלל מופשט, אנחנו תמיד פוגשים פרטים, אנחנו אומרים, זה פרט מתוך הכלל ההוא, בתוך הפרט אנחנו לומדים על הכלל, בדיוק. זאת אומרת, אנחנו יודעים במדע, בכלל, בעולם שלנו, בעולם של תצפית, אנחנו רואים הרבה פרטים, ומהפרטים מנסים להרכיב איזשהו כלל. זה אינדוקציה. אינדוקציה, בדיוק. אבל יש גם בגיאומטריה, יש לך... בסדר, כי זה שכל טהור. אבל יש לך מלא משפטים. בסדר. זה דדוקציה. עכשיו, יפה. עכשיו, פה, כשאנחנו מדברים על הנושא הזה של הישות, אז יש לנו, כתוב ראשית גויים. זאת אומרת, אנחנו דיברנו על העובדה, הוא הזכיר בהתחלה, שהישות הזאת היא בעצם רק כללית. היא רק כללית. אין לה כל כך הרבה מופעים. זאת אומרת, בדרך כלל היא באה לידי ביטוי כשהיא הופכת להיות טריגר למידה אחרת. היא הופכת טריגר לאהבה, טריגר לשנאה, טריגר לניצחון. זאת אומרת, אנחנו לא מרגישים הרבה את עצם הישות לכשעצמה. בגלל שזה כלל הוא משהו מופשט יותר והוא פחות מורגש. בסדר, אז שנאה זה כבר מידה מסוימת. שוב, שנאה זה כבר מידה מסוימת. אז הוא מרגיש שנאה, הוא מרגיש יראה, הוא מרגיש אהבה, הוא מרגיש ניצחון, הוא מרגיש, אנחנו לא תמיד אנחנו יודעים לזהות את הכלל. לא רק מצד מנגנוני הגנה, עוד לפני מנגנוני הגנה. בגלל כי אנחנו לא פוגשים, כי אין אצל בן אדם התעוררות להגיד מין התנפחות עצמית כזאת, להגיד, אני יש. אלא היש היא סיבה שאני מאוד אוהב, מאוד שונא, מאוד ירא, מאוד מפחד, מאוד.
זאת אומרת, יש לנו 7 גויים, שזה 7 המידות הרעות. היש הוא בעצם, הוא סוג של טריגר של כל המידות האלה, הוא מכפיל, הוא מאיץ של כל המידות האלה. אין הרבה מקרים שאני יכול להגיד שזה ישות בטהרתה בלי התעוררות של הכרעת המידות. הוא פשוט לוקח את המידות והם... זה נורא יפה, כי בעצם אנחנו שיקוף של היש האמיתי. הקדוש ברוך הוא לא מצויר, אבל הוא יכול להתבטא, בגורם. יפה. היש שלנו... יפה. יפה. יפה, יפה, יפה. ולכן קשה לנו מאוד לזהות. זאת אומרת, אנחנו רואים את 7 גויים, אנחנו רואים את 7 מידות הרעות, קל לנו למצוא. זאת אומרת, קל לבן אדם לעשות מה שנקרא חשבון נפש, להגיד במשך היום, איפה קפץ לו 7 מידות רעות של הנפש הבאמי. אפשר למצוא, זה מאוד פשוט, אם אנחנו רק לא מרמים את עצמנו, אנחנו כנים עם עצמנו, ואנחנו יכולים למצוא את זה. אבל את נקודת היש שיש מאחורי, את הניואנס הזה, את הניואנס הזה של היש, זאת אומרת שאני, יותר חשוב לי אני, ממה שחשוב לי העניין, שגם כשאני מתענג, אני לא מתענג כי אני אוהב תענוג, אלא אני מתענג כי זה מגדיל את האגו שלי, שזה ניואנס מאוד מאוד דק. זאת אומרת, שני אנשים עושים את אותו דבר, יש להם תאווה למשהו והם מיישמים את התאווה הזאת, הם אוהבים פעולה מסוימת והם עושים את זה כי זה גורם להם, כי הם אוהבים את זה וזה גורם להם תענוג. אבל אצל אחד סתם, יש לו תאווה, הוא אוהב את החיים היפים והוא רוצה ליהנות מהחיים וזה הכל. ואצל אחד לא, זאת אומרת, כשהוא גומר ליהנות מהחיים הוא אומר, זה גדול אני. גם את זה עשיתי. שזה הישות שנמצאת. זאת אומרת, זה אמרנו, הרי הגדרנו את זה, זה מה שהוא הגדיר לנו קודם. האם הוא רוצה את העניין, הוא רוצה את הדבר הטוב, או הוא רוצה שלי יהיה את הדבר הטוב, כי זה מגדיל אותי. וזה דבר שקשה להבחין בו. כי הלי יהיה... שאני יותר מאנשים, ושאני משתייך לזולת, יש את אני, ההנאה שאדם נהנה, זה הישות... לא חייב להיות רק ביחס לזולת. אם הפוך, ככל שבן אדם הוא יותר מעריך את עצמו, אז הוא רוצה להיות גם טוב בעיני עצמו, לא רק ביחס לאחרים. להיות גדול בעצם. האחרים זה טריגר, הפוך, זה עוד חלק מהבלוף. להגיד, אני לא איש יחסי, אני איש מעלה, רם ונעלה מעל כולם, גם מעל עצמי. וזה מה שאומר, מכיוון שאנחנו, זה מה שאומר, באמת הרי זה בכלל הנעל, באשר העניין הזה גרוע מאוד, הישות הזאת היא יותר גרועה מאשר מידה רעה פרטית. כשכל מידה פרטית היא רק פרט אחד מהסטרה, אז אחד מתוך 7 פרטים. ופרט אינו דומה לכלל, שאינו בתוקף כל כך. זאת אומרת, יש הבדל, קשה יותר לזהות את הכלל. וגם מצד אחד, שוב, הכלל הוא הרבה יותר גרוע, כי הוא הכוח של הכל, מצד שני הרבה יותר קשה לזהות אותו. זה הבעיה של המדיין הזה. וגם להיותה רק פרט לבד, שהוא באיזו מידה רעה, יכול להיות שלא ייפול במידה רעה אחרת שהיא פרט אחר. שוב, אדם שיש לו מידה ספציפית רעה, אז בסדר, אז הוא נופל, רק יש לו אהבה, חסד, בגבורה, יש איזושהי מידה שבה יש לו חולשה. אז בזה יש לו בעיה, בדברים האחרים אין לו בעיה, אז זה רק בעיה מקומית. מה שאין כן שנאת חינם, שהוא כלל הכולל כללות הסטרא אחרא, שהוא עניין הפירוט וההתחלקות, והוא מקור וסיבת כל המידות הרעות, כנזכר להן, והוא ההפך, הוא מנגד לכללות שם הוויה כנזכר לאלו כמו שהתבהר. אבל קליפת מדיין, מעבר לקושי לגלות אותה, שזה בעיה אחת, גם הנזק שלה הוא הרבה יותר רחב. זה לא נזק מקומי, אלא זה פגיעה בעצם העניין. זאת אומרת, זה לא בעיה עם פרט בשם הוויה, אלא הוא מנגד לכל שם הוויה. לכל עניין האחדות של יהודי וההתבטלות לקדוש ברוך הוא מנגד, או הישות הזאת היא פוגעת בשורש העניין. ולזאת מי שחש לנפשו, שלא תהיה בתוך הקליפה והסטרא אחרא, ולא ייפול במידות רעות חס וחלילה, כי אם יעשה את מלאכתו לעבוד את השם כדבעי למהב, לעבוד את השם באמת, ויברר, וככה הוא יוכל לברר ויזכך מידותיו הטבעיים, לכן, מה הוא צריך? הוא צריך לחפש בחיפוש אחר חיפוש לאור הנר. ומה הכוונה לאור הנר? נר הוויה נשמת אדם, ולבדוק בחורין ובסדקין,
בסדקים למצוא כל חלקי פרטי הרענן. זאת אומרת, אין פה פטנט, אין פה קיצור דרך, אין איזה כדור שלוקחים אותו וזה פותר את הבעיה, אלא זה דורש המון המון עבודה והרבה מודעות, וזה אומר להפעיל את נר השם נשמת אדם. זאת אומרת, צריך באמת להאיר את הנשמה, ואור דוחה חושך. מעט אור דוחה הרבה מן החושך. שהם המונעים אותו מעבודה אמיתית ואינו מברר ומזכך מידותיו כנ"ל, ולבערם לגמרי מנפשו, תכף בהמשך הוא קצת ירחיב על הנושא הזה. ואז ילך לבטח דרכו בעבודה, בתפילה, בבחינת ביטול וזיכוך המידות, וקיום התורה והמצוות כדבעי. שנאת חינם להיותה כלל ומקור לכל המידות רעות, צריכה חיפוש ביותר וביאור לגמרי. אז אמרנו, גם בגלל שקשה לזהות אותה, וגם כי הנזק שלה הוא הרבה יותר משמעותי מאידך. ועכשיו בנוגע לפתרון, בוא נראה עוד קטע אחד, ואחר כך נרחיב בזה הרבה יותר לעומק. נכון, נכון. יש איזה רעיון, זה מופיע על גבי דבר אחר, לגבי, הרבי הרי"צ אומר את זה בפרק ט' בתניא, על גבי נפש אלוקית ונפש בהמית. הוא אומר איך בן אדם יודע, לפעמים יש לנו הרבה רעיונות שאנחנו לא יודעים באמת אם זה נפש אלוקית או נפש בהמית. אנחנו צריכים ללכת לשתי מקומות, ללכת לפה, ללכת לכאן, לעשות את זה או לעשות את המצווה הזאת, את המצווה הזאת. אז הוא מדבר שם על זה שהנפש האלוקית היא במוח והנפש הבהמית היא בלב. והוא שואל כאילו שאלה פשוטה, כאילו מה זה משנה איפה הם נמצאו? אי אפשר לעשות ניתוח ולתקן את זה. מה העניין לתת מקום פיזי לנפשות? אם אכפת לי אם זה במוח או בלב? אז הוא אומר מאוד פשוט, הוא אומר איפה תלוי, איפה הסטארט, איפה זה מתחיל? אם זה מתחיל, אם לא בא לי, ואחר כך אני מחפש הסברים למה, אז זה כנראה נפש בהמית. אם אני מבין למה לא, ואחר כך אני לא רוצה, אחר כך אני באמת לא רוצה, אז זה נפש אלוקית. אני אומר אותו דבר יכול להיות שפה. האינטואיציה זה משהו חמקמק, אני לא יודע, זה דורש בירור בפני עצמו. אני אומר לענייננו, אבל בדרך כלל אנחנו לא, רוב האנשים שהם לפחות באמת לא מתמסרים לאגו שלהם, קשה להם לא לסבול מישהו בלי סיבה. אבל השאלה אם אני קודם לא סובל אותו, ואחר כך אני מבין למה, או שאני קודם מבין למה, ולכן אני לא סובל אותו. זה דק מאוד. מה קדם למה? אם הוא לא בא לי, אם קודם הרגשתי שאני לא אוהב אותו, אחר כך אני הסברתי לעצמי למה, או שאני קודם הסברתי לעצמי מה הבעיה, ולכן התחילה להתפתח אצלי חוסר אהבה. וקצת מודעות עצמית יכולה לעזור בזה. אבל אם הסברתי לעצמי למה קודם, זה לא יש לי. בסדר, אבל זה לא מדיין. זה לא נסתר. אתה רואה איזה מצב ברוח, משהו מסוגלי, וזה גורם לך. כן, עכשיו את יודעת מה, בוא נלך, יש לך מבחן יותר פשוט. אם את לא זוכרת את ההיסטוריה, אז יש משהו הרבה יותר פשוט. הוא דיבר על זה שכשבן אדם רואה חסרונות של מישהו אחר, השאלה אם אני רוצה לעזור לו ולתקן את זה כדי שיהיה בסדר, יש לי שכן שמעצבן אותי. לא יודע, אני לא יכול לסבול את ההתנהגות שלו. השאלה אם אני באמת הייתי שמח שתהיה לי דרך לשבת אותו וליישר את ההדורים כדי להגיע לשלום, או שאני אומר, טוב, אותו אני מוחק מהלקסיקון, מחקתי אותו מרשימת האנשי קשר שלי. לאיפה אני שואף? מה החלום שלי? שהוא ייעלם לי מהעיניים, או שאני אצליח לתקן אותו? אבל אם הוא לא ירצה להתקן. אם החלום שלי זה להצליח לתקן אותה, זה בא ממקום טוב. עכשיו, אם הוא לא ירצה, עכשיו, יש הרבה סיפורים שצריכים למצוא להם פתרונות, אבל זה לא קשור לעניינים. וזהו עניין קליפת מדיין לשון מדון ומריבה, שעניין הפירוד וההתחלקות כעניין שנאת חינם הנ"ל. שהקליפה הזאת תהיה הפך ומנגד לכללות שם הוואי. כי כללות שם הוואי הוא בחינת הייחוד וההתכללות דווקא כמו שהתבהר. וממילא קליפת מדיין הוא המנגד לזה לגמרי. וגרוע יותר מהשבע עממים שהיו בארץ ישראל, שהם השבע מידות רעות, וכמו תאווה וכעס ורציחה וגאווה וכו'. שכל אחד ואחד מהשבע מידות הרעות פוגם רק בעוד פרטים משם הוויה וכו'. וכן גם באיסורי תורה בשסה לא תעשה רחמנא ליצלן, שפוגם רק במדרגה אחת פרטית. אני מדלג כרגע על הסוגריים. מה שאין כן בקליפת מדיין, שהוא עניין הפירוד וההתחלקות,
פוגם בכללות שם הוויה. זאת אומרת, הפגם פה הוא בעצם פגם גם ברוחניות, הוא פגם מאוד, גם בנפש שבאדם, וגם ברוחניות הוא פגם מאוד קשה ומאוד מאוד יסודי. ולכן קשה מאוד לתקן קליפת מדיין יותר מקליפות דזיין מידות הרעות גם באיסורי תורה. והראיה לזה, הוא מביא ראיה, שממה שגלות ראשון שהיה על העוונות חמורים בעבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים, שזה העבירות הכי חמורות, מכל מקום היה רק 70 שנה, ובזמן 70 שנה תקנו הפגמים שנעשו על ידי החטאים והעוונות הנזכרים להם, למרות שהם היו העבירות הכי חמורות שיכול להיות, אבל גלות אחרון הזה, שהוא על שנאת חינם, וכידוע דבעוון שנאת חינם נחרב הבית השני, ונמשך הגלות המר יותר מי"ח מאות שנים. ועדיין לא תיקמנו אותי. כן, זה אומר, לכן זה חינם, כי באמת אין סיבה. והיינו מפני, כי הפגם הוא בכללות כמו שהתבהר. הוא הרחיב את אחר כך באותיות של חסידות יותר לעומק, כי זה בעצם פגם כללי, זה לא פגם בפרט, זה פגם בנקודה הכללית. ולכן גם אם אני מתקן, זאת אומרת, ופה הבעיה, שגם אם אני מתקן את הפרטים, אם לא תיקנתי את הנקודה הכללית, זה לא יעזור. זאת אומרת, יש לי אדם שהוא חולה, רחמנא ליצלן, ויש לו כל מיני תסמינים, והוא מטפל בתסמינים, זאת אומרת, אדם שיש לו מחלה שגורמת לפצעים בעור, והוא חובש את הפצעים. זה מצוין שלא יהיה זיהום ושלא יכאב לו, זה בסדר גמור, אבל לעולם הוא לא יגמור עם זה. כי הלך פצע, יבוא פצע חדש. כי הסיבה שגורמת לפצעים לקרות עדיין קיימת. זאת אומרת, אם הפגם הכללי קיים, כמה שלא נתקן את המעשים הפרטיים, תמיד זה יצמח מחדש. כי הטריגר, כי הסיבה שגרמה לזה עדיין ישנה. ולכן, זאת אומרת, גם זאת אומרת, 18 מאות שנים לא פתרו את הבעיה. כי עד שלא יפתרו את עצם הבעיה, את שורש הבעיה, אז ריפינו את הפצע פה, יצמח פצע 2 סנטימטר ליד. ריפינו את זה, יצמח במקום. כל פעם זה יצוץ באיזשהו מקום. לא נצליח לצאת מזה, עד שלא נפתור את שורש הבעיה. בואי נראה. בסדר? בשביל זה יש משה שבכל זאת. ונמשך הגלות אמר יותר מחי מאות שנים, ולכן אומר משה לתת נקמת, פה מתרץ כמה מהשאלות שהוא שאל בהתחלה, לתת נקמת הוויה במדיין, קודם כל זה נקמת הוויה, להיות שהן הופכים ומנגדים לכללות שם הוויה, ולכן המלחמה במדיין היא נקמת הוויה ממש, כי הוא מנגד לעצם שם הוויה, והוא יסביר את הכל באריכות בהמשך, ולכן היה צריך להיות המלחמה על ידי משה דווקא, לפי שמשה היה באמיתות בחינת הביטול והאחדות מבחינת ביטול עצמי כמו שהתבהר, ולזאת נתן הוא דווקא כוח בנשמות ישראל ללחום ממדיין ולבערם. זאת אומרת, היה צריך להיות המלחמה הזאת, היא לא הייתה צריכה להיעשות בכוחו של משה, כי רק למשה שהוא בטל בתכלית, הוא לגמרי נקי מקליפת מדיין, הוא יכול לתת את הכוח למלחמה הזאת. ולכן היה צריך משה לפקוד אנשים לצבא, ולא אהרון. ולזה גם כן אמר, החלצו מאיתכם. דהחלצו משמע כולכם. החלצו מאיתכם פירושו, כשאני שולף משהו מתוך, בעצם אני כאילו לוקח את הכל. דמשמע כולכם, היינו שיהיה בחינת התאחדות והתכללות כולם בהפך בחינת הפירוד וההתחלקות, ורק על ידי זה ילחמו במדיין לתת נקמת הוויה במדיין. כדי שאנחנו נוכל לנצח את מדיין, אז נקודת המוצא שלנו צריכה להיות שאנחנו נחלצים מתוך כולה. זאת אומרת, כשאני מחלץ 1,000 מתוך קבוצה, בעצם כאילו המשמעות היא שאני לוקח את כולם והם מייצגים אותם. אני חולץ אותם מתוך. זאת אומרת, זה לא שאני לוקח 1,000 אנשים שהם 1,000 עצמאים, 1,000 בפני עצמם. ואני לוקח קבוצה מסוימת ואני חולץ אותם מתוך, מוציא אותם מתוך הכלל, זאת אומרת שהם בעצם מייצגים את הכלל. הרעיון הוא מאחורי זה שהם בעצם מייצגים את הכלל. ולכן בעצם, כי כשאני בא להילחם במדיין, אז התנועה הראשונה שאיתה אני צריך לבוא, זה בעצם תנועת ההתכללות. להיות חלק מכולם, להיות חלק מהכלל. לא להיות מישהו מסוים, לא להיות מי שאני, אלא להיות נציג וחלק זאת אומרת, להתכלל בכולם הפך עניין הפירוד, ולכן כשאנחנו בעצם עושים, וזה הכוח של משה, צריכים להיחלץ מתוך כל שבט, לבוא למשה רבינו,
זאת אומרת, הם בעצמם, קודם כל הם עושים מבחינתם את ההחלצות הזאת, את ההתקללות הזאת עם כל בני השבט שלהם. ואז הם צריכים לבוא למשה רבינו, כי גם הכוח שלנו בסוף הוא מוגבל, עד כמה אנחנו יכולים להילחם בישות שלנו. הם צריכים לבוא למשה רבינו ולקבל ממנו מה שנקרא את הכוח המיוחד הזה שלו, להיות באמת בהתקללות והתבטלות, ואז הם יכולים לנקום את נקמת השם במדיין. אז יש להם בעצם את האפשרות, שוב, צריכים לדעת בכלל, כל הסיפורים שאנחנו רואים בתורה זה מעשה אבות סימן לבנים. שם הייתה מלחמה פיזית, ובדיוק כמו שאנחנו רואים לגבי יציאת מצרים. יש בכל יום חייב אדם לראות את עצמו כאילו יציאת מצרים, אנחנו צריכים כל יום לצאת ממצרים, לצאת מהמיצרים, לצאת מהגבלות. זה לא סתם איזשהו סופרלטיב. אנחנו כל יום צריכים לצאת מהמגבלות, כל יום צריכים לצאת מהמיצרים שלנו. פעם אחת זה היה אירוע פיזי. שהאירוע הפיזי הזה הוא כאילו בעצם היה נתינת כוח עד סוף כל הדורות לעשות את זה ואת העניין הרוחני בכל אחד בווריאציה שלו. אותו דבר היה מלחמת מדיין. זאת אומרת, יש אירוע כזה שהיה מלחמת מדיין, שאז באו אנשים פיזיים ובאו למשה רבינו ונלחמו במדיין האומה וניצחו אותם. אבל המשמעות של זה היא קיימת כל היום, בכל דור ודור. בסדר, נראה את זה בהמשך. וגם היום כשאנחנו בעצם צריכים, כשאדם היום צריך להילחם עם הישות שלו, בעצם הוא סוג של לוקח כוח מאותו מלחמת מדיין שעשה משה רבינו, זאת אומרת, את אותו אנחנו בעצם ממשיכים את העניין הרוחני, שאז הייתה התרחשות של מעשה אבות, שהוא סימן לבנים, הוא נותן לנו היום את הכוח, לעשות את זה בסדר, נראה, זה נושא שהוא ירחיב עליו בעזרת השם בהמשך. איך זה שהוא חולק קבוצה מסוימת 1,000 מתוך האחר? איך אתה סיברת את זה להתקללות? כי הם באים איתם, הוא לא לוקח, הם באים מתוך הכלל, הם יוצאים מתוך הכלל, תצאו מאיתכם, תבואו מתוך הכלל. איך יש ביניהם להתקללות? לא, הם באים כמייצגים של הכלל. מילה התקללות לא מובן, אני יודעת התקללות זה... הם באים כמייצגים של כל השבט שלהם, הם לא באים כ1,000 אנשים, החובה לצבא, כל הצבא הרגיל, זאת הייתה חובה אינדיבידואלית, זה לא הייתה חובה שבטית, כל אדם באופן אישי הגיע לגיל 20, היה צריך לצאת בצבא, זו חובה אישית שלי, אני בא עם עצמי, עם כל האגו שלי, עם כל מי שאני וזהו, לא מעניין אותי מאיפה אני, מי אני, מי, איזה שבט, לא נוגע, פה זה לא סיפור, אז פה הסיפור הוא סיפור שבטי, שבט ראובן צריך להילחם, ולכן שבט ראובן כולו מוציא מאיתו קבוצה של 1,000, שהם לא 1,000 אנשים פרטיים, הם 1,000 אנשים שמייצגים את כללות שבט ראובן, הם באים מתוך התקללות בשבט. זה התקללות, זאת אומרת, הם לא באים כאנשים פרטיים, הם באים כמייצגים של שבט, כחלק מהכלל הזה שנקרא שבט ראובן. יש פה התייחסות כללית של כזה מין גוף שנקרא שבט ראובן, הם מתקללים בשבט שלהם. שוב, אני אגיד את זה אחרת, הם לא באים, אין פה 100 גברות, אלא יש פה חפצה אחת שנקראת שבט ראובן, שממנה יצא חלק. זאת שבט ראובן מתקלל כולו, ושולח קבוצה שמייצגת אותו, הם לא 100 אנשים, הם שבט ראובן. הם שבט ראובן, שבט שמעון, שבט לוי, כל אחד מהם, אמרתי, אין פה 1,000 גברות, אלא יש פה חפצה אחת שנקראת שבט ראובן. ושבט ראובן שלח, יצא למלחמה. איך הוא יצא למלחמה? ש1,000 מתוכו הלכו. אבל שבט ראובן יצא למלחמה, זה לא 1,000 אנשים. ולכן, הוא מזכיר את זה בהמשך, לכן גם המספר שווה בכל השבטים, בצבא זה לא היה. זה היה אינדיבידואלי, שבט שהיה בו הרבה, היה הרבה חיילים, פה לא, זה בכלל לא משנה, כי זה שבט ראובן, שבט שמעון, זה כללי, הכלל הזה שנקרא שבט ראובן, הכלל הזה שנקרא שבט שמעון, הם כולם יצאו למלחמה,